מיכה, מה אתה אומר, מיכה? וואלה, מה אני אגיד לך? מה? איפה הפעם? איפה הפעם? במצפור צוק... ראש צוקים. ראש צוקים. הנה, חבר'ה. במקום הכי מגניב בעולם. אין מקום יותר טוב מזה. הסתכלו. הסתכלו. ים המלח למטה, אנחנו למעלה. והכל זה הגיזון, חברים. אסי, אתה מאשר את ה... אתה מאשר את המיקום? שאנחנו פה ואנחנו לא עובדים על אנשים. אנחנו במקום הכי מדהים בארץ. יאללה, סגור. בעולם בשבילך. וואללה, בעולם. בעולם, סליחה. בעולם. סליחה, אלף סליחות. זהו, אנחנו, סליחה, תיקנו את עצמנו בעולם. עם נווט מספר אחד. נאמבר וואן, אחי. נאמבר וואן. וואללה, זה מה שאני יודע באנגלית. נאמבר וואן. זהו, יותר אין אנגלית, לא תשמעו ממני. כמו בישראל. מיכה מסלטי. יאללה, שיהיה בריא. חבר'ה, אחלה. זה המקום. וזה המקום.